אני עובדת בקופת חולים כאחות. הגיע אליי מטופל מבוגר. אמרתי לו פעמיים לסדר את המסכה על האף. בדיעבד הסתבר שהוא חולה קורונה. הייתי זקוקה לחמצן, זו תחושה של פחד. פחד מוות. אני עדיין עם קוצר נשימה במאמץ. יש לי ממצאים לא ספציפיים בריאות. נשארים כאבים. אני לא מרגישה שהחלמתי ב-100%. להיכנס לחלל סגור בלי מסכה על הפה ועל האף, זה פשוט הדבר הכי גרוע שאתם יכולים לעשות.